אז תהיה, אבל לא היה פרסה. היינו כבר מקומות, היינו פריסת גורם. כן, אדריאן, מה את רוצה להגיד לנו למצלמה? יש פרוצה. זה סילום וידאו? כן, מה את רוצה לומר לנו? שזה לא אמיתי? זה פשוט לא אמיתי. לא אמיתי. לא אמיתי השטחים האלה. זה לא אמיתי. אל תעשי לו דברים כאלה במצלמה שלו. למה? זה הולך לזה, לבלוג בכלל. זה הולך לאיתו בכלל. אני צריכה ש... סודי, סלח לי עוד הפעם. בגלל זה היא דואגת. את הזה של הבלוג.